יובל מלכי הוא היסטוריון ציבורי, הוא מפעיל הפודקאסט קטעים בהיסטוריה. ביקשתי אותו לנסות להתמודד עם השאלה העולה מתוך נאומו של ברק אובמה בגרמניה. אובמה אמר, בנסותו להפיח אופטימיות בתושבי אירופה נכאי הרוח, שמעולם בהיסטוריה לא היה העולם רגוע, שלב, משגשג כפי שהוא עתה. ברשתות החברתיות אצלנו ביירו אנשים, בדרך כלל אצלנו הרי מתאהבים את אובמה, הוא לא מספיק אוהב אותנו, והוא מוסלמי ואבא שלו הוא שחור, איש רע מאוד. ביירו, לא בא, וכולי. טוב, אז ביקשנו ביובל לבדוק ולחוות את דעתו, האם זהו העידן, נגיד 50-40 השנים האחרונות, אליהם התייחס אובמה, השלווה, מספר המלחמות או האימותים האלימים הוא הקטן ביותר, האם הכי טוב לנו מאז ומעולם וכו'. אז קודם כל, שאלה מאוד מעניינת. הדברים שאובמה אמר הם לא דברים שהוא המציא. נכתבו אינספור ספרים ומאמרים בנושא הזה בכמה שנים האחרונות. בשנת 2011, פרופסור בשם סטיבן פינקר, פרופסור מהרווארד, יהודי, פרסם מאמר שבו הוא הראה איך באלפי שנים האחרונות רמת האלימות הלכה וירדה דרסטית מרמה של כמה מאות רציחות למאה אלף איש, זאת אומרת המון אנשים נרצחים סביבך מוות כל הזמן, מהקמת המדינות לרק עשרות, והיום זה כמה בודדים. אבל אם אנחנו לא מסתכלים רק על רציחות והרג, אלא מסתכלים בכלל על מחלות אפילו. לואי ה-14 חשש פחד מוות, כן, ממחלות שאנחנו אפילו לא מכירים אותם היום. הוא חשש מהבעבועות שחורות. תגיד למישהו, אתה חושש מהבעבועות שחורות? תגיד לך, לונדון, על מה אתה מדבר? תגיד למישהו, קדחת צהובה, גרענת שהייתה בירושלים לפני 100 שנה, הייתה מגיפה נוראית בירושלים, גרענת, רחומה, גרם לעיוורון. שואל אנשים היום, אתה מפחד מתרחומה גדולך? לא, אני מפחד מאלצהיימר. מאלצהיימר זה כולם מפחדים. אז אם אנחנו מסתכלים, אמפירית על כל, על נתונים לפחות, אנחנו רואים שאין ספק, העולם הוא מקום הרבה יותר בטוח, יש הרבה פחות מלחמות היום, והרבה פחות אנשים שנהרגים במלחמות מאשר בשנים עברו. מה זה שנים עברו? שנים עברו... מלחמת העולם השנייה נהרגו כ-60 מיליון איש. נכון, מלבד פיקים שיש לנו, מלחמת העולם השנייה... מלחמת העולם הראשונה, 40 בערך, אם אני לא טועה. בערך 20, ואחר כך יש לנו את השפעת הספרדית, נכון, זה עשרות מיליונים, כן? וצריך לומר, ופה אפשר לסייג, פה אני גם רוצה לסייג, צריך לתת גם את הצד השני. בשנת 1900 בערך, זה עידן שנקרא בעולם המערבי לבל אפוק, כן? העידן היפה. ואנשים אומרים, מלחמה בין מדינות מתועסות זה לא דבר אפשרי. זאת אומרת, אקדמיים כותבים שאין דבר כזה מלחמה גדולה בין מדינות, זה לא ייתכן יותר. ואנחנו יודעים שאחר כך מלחמת העולם הראשונה, ואחר כך מלחמת העולם השנייה, זאת אומרת שזה שעכשיו אנחנו חיים בעידן שהוא נהדר, שהוא נפלא, גם מבחינה מספרית, מבחינת המחלות, המזון, שהוא הרבה יותר זול, הרבה יותר קל להשגה, פחות אנשים רעבים, פחות אנשים חולים, לאנשים יש גישה למים, אסונות במקומות שפעם אפילו לא היית יודע שקרו, היום מטיסים לשם ישר משלחות ועוזרים לכל מיני אנשים בכל מיני חורים בעולם. הדברים האלה הם נכונים, העולם שלנו משתפר, הוא נהיה הרבה יותר טוב, אבל שום דבר מהדברים האלה הוא לא ערובה לעתיד. אנחנו לא יודעים מה יקרה בעוד שנה, בעוד שנתיים או בעוד 10. אבל אובמה צודק בדברים שלו, שהעולם הזה היום הוא מקום הרבה יותר טוב. תסתכל על הנתונים גם פה, פה אפילו בארץ ישראל, עזוב, לא צריך ללכת רחוק. שנת 1860, רופא אנגלי מגיע לכאן, דוקטור צ'פלין, והוא כותב שפשוט זה מזעזע לראות את ירושלים. הרחובות מלאים בקליפות, בעצמות, בנוצות, בפגרים של סוסים, חמורים וגמלים מתים. המים מסתובבים בהם עכברים, זוחלים. אי אפשר לשתות מים בירושלים בלי להרתיח אותם. בקיץ לא יורד גשם, כל הרחובות מתונפים, אבק. אנשים, אין מערכת ביוב. כל הביוב הולך לרחובות. אתה מתאר לעצמך לחיות בכזה מקום, וזה קל אצלנו. כן, אבל בכל זאת מדי אני צומחת הפסימיות. הפסימיות... השאלה אם טוב לך היא שאלה סובייקטיבית לגמרי. לגמרי. טוב לנו לעומת סבל לעבר. אבל... ורע לנו אם בעבר שגשגנו. הרבה יותר נוח לנו. הרבה יותר, אבל ודאי שיותר נוח. אבל הסכנות שצפויות לפלנטה, אני חושב שמעסיקות הרבה מאוד אנשים, סכנת הזיהום הכללי, זאת אומרת, השאלות האקולוגיות, התפוצצות האוכלוסייה, 8.5 מיליארד אנשים, וזה לא הולך להיפסק כנראה עד מחצית המאה הזו. שאלות של היעדר מזון. יש עדיין 2 מיליארד אנשים בעולם, כרבע האנושות,
שאין לו נגישות למזון מספיק, ובחלק אין לו נגישות למים. כך שהתמונה איננה חוקה. אבל יכול להיות שבאמת אובמה צודק, אתה יודע... אנחנו עובדים לפתור את זה, אבל כל הזמן, אתה יודע, אפילו זרעים ששולחים לאפריקה היום, הם זרעים שיודעים להתמודד עם מחלות, עם יובש, עם בצורת. החקלאות מתקדמת כל הזמן, ומבחינה טכנולוגית, אם מסתכלים על מה שאומרים עתידנים, לפחות היום, זה שהיום מתפתח, אנחנו על סף של עידן מטורף, מהפכה טכנולוגית מעבר לפינה, שתעזור לנו להיות הרבה יותר בריאים, הרבה יותר, פחות דאגות בגדול. אבל כמובן ש... אתה מאמין בזה? אני מאוד מאמין בזה, מבחינת מחלות לפחות. יהיו ננו-רובוטים שישייתו לנו בגוף וירפאו כל מיני מחלות. העניין הוא שטבע האנושי של אנשים הוא דבר שצריך מאוד מאוד להיזהר ממנו. כן, תודה רבה. חן ליברמן.